אני יכולה ללכת לסבתא? כן, כיפה אדומה. רק תזכרי לקחת את סל המצרכים שלך. ביי, אימוש. להתראות. שלום, אני כיפה אדומה. איך קוראים לך? אני סינדרלה, זה הבית שלי, האמא החורגת שלי, אני גר פה איתה ועם שתי אחותי החורגות. למה את מנקה את החצר לבד? הן לא עוזרות לך? לא, הן שונאות אותי, הן אומרות שאני לא קשורה אליהן. וואי, איזה נוראיות הן. אני אעזור לך. הכובע שלי יהפוך אותך לנסיכה. שלום ילדה קטנה, לאיפה את הולכת? אני הולכת לסבתא שלי. מי אתה? אני סתם יצור גדול, איפה היא גרה? שנייה אני אבדוק באייפון עוד כמה היא רחוקה מאיתנו. נו, את בודקת או שאת משחקת? הנה, עוד 4 קילומטרים מכאן. אז בואי נלך. אתה לא בא איתי. אוקיי, אז בואי נעשה תחרות. את תלכי מפה ואני אלך משם. טוב? טוב. 3, 4 ו... למה אתם צועקים פה משוגעים? אני אבי וזאת אבי. אנחנו צועקים כי זה מכשפה אחת חטפה אותנו והיא רוצה לאכול אותנו. מי זאת המכשפה הזאת? ולמה כל הבית שלה מלא בממתקים? היא מחשפת הקנדי קראש. היא ראתה שאחותי ואני אוכלים את החלון שלה. אז היא חטפה אותנו וקשרה אותנו לחלון שלה. כדי שנלמד לקח. תהיי בשקט, תהיי שדעת. אני באה לעזור לכם ואני אשחרר אתכם. יש! איזה כיף, איזה... מי מהם לקנות את הארוחה שלי? מי את? וואי, מזל שקראת לי. אם לא היית קוראת לי, היא הייתה אוכלת אותך. תודה שהצלת אותי. רגע, לאן את הולכת? אני אעשה תחרות עם הזאב ומגיע ראשון לבית של סבתא. תיזהרי מהזאב. מי זה? זאת אני, כיפה אדומה. מי זה? היכנסי נכדתי. שלום לך כיפה אדומה. שלום לך סבתא. איך את מרגישה? אני מרגישה מצוין. את רעבה? כן, אני קצת רעבה. רוצה שאני אכין לך משהו לאכול? כן, אני רוצה... אותך! הצייד, הצילו, הצילו! תבוא לבית של סבתא שלי מהר. מה לעזאזל? וואי, פוף. וואי, סבתא. תתעורר כבר. תתעורר כבר. נו, תתעורר כבר. מה קרה פה? וואי, אני הוצאתי את כיפה אדומה וסבתא מהבטן שלך. עכשיו אני לוקח אותך לגן החיות, שם יטפלו בך כמו שצריך. ביי ביי. איזה כיף. ואז התקשרתי מיד לצייד וסיפרתי בדיוק מה קרה. ובא הצייד וקשר די מיד את